שלום לכולם וברוכים הבאים לפינה של הערוץ שלנו שנקראת ליין במבחן. בפינה הזאת אנחנו נבדוק האם באמת בהסתכלות על כל הליין, על כל הדמויות שיצאו באותו ליין, האם באמת זה היה שווה את זה, האם שווה להיכנס לתוך הרכישה הזאת, האם הדמויות באמת עמדו במבחן הציפייה. אז נעבור בעצם דמות דמות ונסתכל עליה יותר מקרוב. זאת שיטרה, שהדמות האהובה עליי מהסדרה. כמו בכל הדמויות של איירון סטודיוס ובליין הזה בכלל, הכל מאוד נקי, הצביעה מאוד, מאוד טובה, מאוד מדויקת. היא מורכבת מכמה חלקים, כמו שאפשר היה לראות באנבוקסינג שלה. המוד שלה הוא עשוי פלסטיק, שזה קצת, קצת מפתיע, ובאמת מדובר בחומר מאוד זול, וגם הגמישות שלו. מצד אחד זה יעזור לעמידות שלו, אם נתקעים בו בטעות, אז באמת זה לא ישבור אותו. ולי זה באמת פחות מפריע כרגע, כי מדובר בליין אנימציה, ואני פחות מחפש את הריאליזם. באמת זה שאין לו שום צביעה, וזה פשוט יציקה, צינור בעצם יצוק מפלסטיק, זה פחות מפריע לי, אבל זה כן משהו ש... צריך לדבר עליו. אפשר לראות ממש שלכל אחד כמובן יש את הסמל של חתולי הרעם וגם הצביעת פנים, הכל מאוד מאוד מדויק. העיניים, הצביעה של השפתיים, ממש ממש יפה. כולם עומדים בעצם על בסיס שהוא מין, בהתחלה חשבתי שזה הריסות של הטנק שלהם, אבל זה בעצם הריסות של המאורה, אולי יתרחש איזשהו קרב או שהם עכשיו באמצע איזשהו קרב. והפסל השני של הילדים, גם הכל מאוד מאוד נקי. הפסל הזה גם מבחינת תמורה למחיר, הוא אמנם קצת יותר יקר מהדמויות הבודדות, אבל פה מקבלים שתי דמויות וגם מקבלים בעצם את ה-Light-Up Feature, את התאורה, שבעצם צריך להכניס לפה בטריות, שזה גם משהו ששווה לציין. הפסל הגיע בלי בטריות. שזה יכול להיות מאוד מאוד מבאס, זה גם מפתיע, כי בדרך כלל הפסלים האלה מגיעים עם הבטריות, בדרך כלל יש שם איזושהי חתיכת פלסטיק שמונעת מהבטריות להיגמר, ופה זה הגיע פשוט בלי בטריות, לא היו בקופסה בטריות, במקרה היה לי בבית והם התאימו, אבל זה באמת יכול להיות מאוד מאוד מבאס, הם מקבלים פסל, ועכשיו צריך ללכת לחפש באמצע הסגר איפה מוכרים בטריות, וגם לא כתוב בשום מקום איזה סוג של בטריות... מתאימות לזה, אולי, אני לא יודע, לא בדקתי, אולי באתר של המוצר כן כתוב את זה, אבל בטח לא בתוך הקופסה או איפשהו, אין שום מלון, שום דבר. יש לי פגם קטן, מעבר לזה שהצביעה שלהם מאוד, מאוד נקייה וטובה כיאה לכל הליין הזה, הפגם הוא שבעצם שתי הדמויות נוגעות אחת בשנייה, והן אומרות מופרדות, אפשר לראות את זה גם מהתמונות של הפרוטוטייפ וגם מ... ביקורות של אספנים אחרים שקיבלו את זה. בעצם משהו פה בדמויות לא יושב במקום הנכון, אפילו שהפגים נכנסו עד הסוף, עד הסוף פנימה, משהו לא מסתדר. אני כן יכול לשים אותה מאחוריו, אבל זה עדיין יש את הנגיעה הזאת, וזה גם יוצר קצת לחץ. פניתי לסיידשו ונראה מה הם יענו לי. נשמור את ליין על הסוף, פנטרו. גם פסל מאוד מאוד מגניב, הכל מאוד חד. השפיצים האלה, אני לא יודע אם הם פלסטיק או מתכת, אבל הם מאוד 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 חדים. ומרגישים גם מתכתיים. שוב, אני לא יודע אם זה באמת מתכת, אבל יש בהם איזושהי הרגשה מתכתית, שזה גם איזה משהו מגניב שאיירון סטודיוס יודעים לעשות. תראו למשל, פה אפילו בדברים הפשוטים, אתם רואים את זה, אם זה היה פסל ברמה יותר נמוכה, אז כל החלק הזה לא היה פה את החור הזה. זה בעצם לא היה, הרצועה הזאת לא הייתה חלק נפרד, וזה פשוט הייתה יציקה, והיה פה פשוט צבע, צבוע בצבע אור. אבל פה באמת רואים את, את האקסטרה השקעה שאיירון סטודיוס עושים, ובאמת זה כן חלק נפרד, וזה כן מרגיש שזה משהו אמיתי, ולא פשוט גוש יצוק של הכל ביחד. כמובן גם יש את כל ה... שרוכים האלה בנעליים שלו שמופרדים, אבל באמת זה האקסטרה מייל שאיירון סטודיוס עושים. פה בעצם החלק הזה הוא מפלסטיק, גם פלסטיק יחסית גמיש. סך הכל פסל ממש ממש נחמד. טיגרה.
נראה. גם פורטרט מהמם. אני אוריד אותו מהבסיס כדי שייכנס יותר טוב. פה גם נתקלתי באיזושהי בעיה, מבחינת צביעה הכל צבוע מושלם, אבל נתקלתי בבעיה של, של השוט שלו. ציפיתי שזה פשוט יתנתק והידית תיכנס מהצד האחורי של לתוך כף היד, אבל זה לא קורה, ובעצם איך שזה בנוי, יש פה מין חלק שהוא יותר רחב משאר הידית, וזה ממש נכנס רק בהתחלה של היד, ואני מרגיש שלהכניס את זה הלאה צריך להשתמש בכוח לא הגיוני, אז אני לא מתכוון לעשות את זה, אני הולך להשאיר את זה ככה, אבל באמת הציפייה היא שזה יגיע יותר עמוק לתוך היד, ואני לא יודע למה אצלי זה לא קורה. שזה קצת באמת פספוס, כי יכלו לעשות את זה כמו בנונצ'קות של קנטרו, שפשוט זה מתנתק מהרצועה ומתלבש, ואז ככה זה נכנס לתוך היד. לא יודע למה הם עשו את זה ככה. ונגיע להיילייט של כל הליין הזה. שזה ליינו. אני חושב שהוא מבחינת השקעה, הוא כמובן גם הכי יקר מכולם, יש לו את הבסיס הכי מסיבי, אבל אני חושב שגם מבחינת צביעה והצללות, הם נתנו פה קצת אקסטרה, אפשר אפילו הכי בולט בגב שלו. תראו כמה גוונים יש פה וכמה שרירים מודגשים על ידי השיידינג וההיילייטים שהם נתנו פה. גם הרגליים שלו, מאוד מאוד מושקע, כמובן גם פה יש את האפקט של התאורה, גם פה זה הגיע בלי בטריות. פסל מאוד מאוד מרשים, אני חושב שאם לא רוצים ללכת על כל הליין, אז מספיק להביא אותו, וזה כבר עושה את העבודה, הוא מאוד מאוד גבוה, עם החרב שלו, הקצה של החרב, מגיע ל-41.5 סנטימטר, שזה די גבוה בשביל פסל 1 חלקי 10. אז כן, יש לו נוכחות, ואני חושב שהוא כן, הוא אמנם הרבה יותר יקר, הוא עולה כ-230 דולר, אם אני לא טועה, אבל הוא כן נותן את התמורה בעבור הסכום הזה. רק באמת הפספוס היחיד זה ש... אין לו בטריות, וזה ממש מבאס אותי. אם לא היה לי את הבטריות האלה בשלוף, אז באמת הייתי ממש מתבאס. למזלי כן היה לי, אז זה הסתדר, אבל אני חושב שזה ממש מוזר שפסל פרימיום ברמה כזאת מגיע ללקוח בלי בטריות. זהו, כמובן הם מאוד מודולריים ואפשר לסדר אותם איך שרוצים. בהתאם למקום שיש לכם בתצוגה, זה יכול לעבוד גם ככה למשל, שהם קצת יותר צפופים, אפשר להגביה נגיד אותם על איזשהו משהו כזה, וזה אפילו ייכנס לדיטולף לפי דעתי. באופן כללי, הליין הזה מאוד מאוד מרשים. הנקודה באמת, נקודת תורפה פה זה המחיר. כולם נמכרים אין איזשהו דיל של בנדל של כולם ביחד, והדרך היחידה לחסוך בקנייה של כולם ביחד זה אם קונים אותם בקנייה אחת מרוכזת, ואז בעצם חוסכים על המשלוח, כי בעצם אתם מאחדים את המשלוח, גם ב-Aaron Studios וגם ב-Sideshow אפשר לאחד את המשלוח על חמשת הפסלים האלה, ואז הוא יוצא קצת יותר זול, כמה עשרות דולרים פחות מאשר מזמינים אותם אחד-אחד, ועוד יתרון מאוד גדול בייחוד משלוח, זה שאתם משלמים בעצם פעם אחת עמלות שחרור, ולא חמש פעמים עמלות שחרור. אני הזמנתי אותם בכל אחד בנפרד, כי היה לי נקודות, אבל באמת מי שהיה מזמין אותם בנפרד במחיר מלא, היה משלם חמש פעמים עמלות שחרור, שזה עוד איזה 600, אולי אפילו 700 שקל, רק בעמלות שחרור, לעומת 150 אם זה פעם אחת. אז כן שווה להזמין את כולם, לעשות את
את המאמץ הזה ולהזמין את כולם ביחד כדי לחסוך בעמלות שחרור. וכמובן גם במשלוח עצמו. אם אתם רוצים ללכת על, על כמה דמויות, בלבד זה גם עובד, אני חושב. שאם מזמינים אפילו את ליינו וצ'יטרה, שזה הדמויות חובה אצלי. חושב שאם מזמינים רק אותם, את טרו, זה גם עובד לגמרי בתצוגה. זה עושה את הפירמידה הזאת, וזה מאוד מאוד יפה. מבחינת מחירים של להביא את כולם ביחד, אני חושב שזה באזור ה... 3,500, שזה מחיר לא נמוך. במחיר הזה אפשר, אפשר להביא את, את החתולי הרם של סייד שואו באחד חלקי חמש, פסל 1.5, כאילו אולי אפילו אם מוצאים בדיל טוב באי-ביי, אז אולי בסכום הזה אפשר להביא שני פסלים, שבנוכחות הם ביחד ללא ספק יהיו יותר מרשימים מאשר הפסלים האלה. או כמובן להביא סתם, פרימיום פורמט די יקר, 3,500 שקל זה לא מעט כסף, ככה שזה שיקול שצריך לעשות, אבל באמת היתרון באיירון סטודיוס שהם נותנים את האיכות הכי גבוהה, גודל יחסית קטן, ככה שאם יש לכם בעיית מקום, זו הדרך ללכת, וזו הסיבה שאני הלכתי, אני בחיים לא הייתי מביא את כל החבורה הזאת ב-1 חלקי 5 או ב-1 חלקי 4, כי פשוט אין לי מקום לזה. ופה באמת ראיתי את ההזדמנות להביא משהו, מוצר באיכות מאוד מאוד גבוהה, אבל בגודל שכן נכנס לי לתוך התצוגה וכן לא יתפוס יותר מדי מקום, וזו הסיבה שהלכתי לזה. זהו, אם יש לכם שאלות אז קדימה בתגובות, אני אשמח לענות, ואם אהבתם את הסרטון תעשו לייק, תעשו סאב, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי!